שלום לכולם וברוכים הבאים לחגיגת אופני הכביש המסורתית שנערכה היום בכרמיאל. בבוקר שבת יפה זינקו רוכבי העילית הישראלים ל-15 הקפות של מסלול קריטריום קלאסי, עליות, ירידות, כיכרות והרבה שינויי קצב. אחרי העילית זינקו גם המאסטרס פרו, נשים עילית והג'וניורס של הבנות. הקצב כבר בהתחלה היה גבוה והפלוטון של העילית נמתח למיתר די ארוך, כאשר כל הרוכבים מנסים להישאר צמודים ולא לאבד את התחרות בשלבים מוקדמים. דימה גרבובסקי היה אחד הרוכבים שהפעילו לחץ מסיבי בהתחלה, ויחד איתו הלכו כל הרוכבים החזקים כמו עידו זילברשטיין וגיא גבאי. ניתוקים הופיעו בפלוטון כבר בשלבים מאוד מוקדמים של המרוץ. גם ניב ליבנר ניסה את כוחו בשלבים המוקדמים של המרוץ, כשיובל פרידמן ויובל דולין ואחריהם כל הפלוטון רודפים אחריו ומנטרלים בשלב זה כל ניסיון בריחה. לקראת סיום ההקפה הרביעית, גיא ניב, רוכב אופני הערים של טים משגב, היה הראשון ללכת לבריחה משמעותית, כאשר מאחוריו הפלוטון טיפה מוריד קצב ומתאושש אחרי הפתיחה די אגרסיבית. במהלך ההקפה החמישית, תפס הפלוטון של רוכבי העילית את בנות הג'וניורס וגם את גיא ניב, והפלוטון שוב היה כולו ביחד. לקראת סוף ההקפה השישית התפתחה הבריחה המשמעותית של היום בהובלת עידו זילברשטיין, גיא גבאי, גיא לשם, דימה, גיא ניב ואביב יחזקאל. הפלוטון הפסיק בשלב הזה לרדוף ולמעשה מכאן התפתח מרוץ אחר. במקביל למהלך בעילית התפתחה גם בריחה בפלוטון המאסטרס פרו, כאשר שני בלוך הלכה לבריחת יחיד וכל הבנים של המאסטרס פרו רודפים אחריה במשך כ5 הקפות. לקראת ההקפה העשירית התעייפה שני בלוך, וקבוצת הבנים שרדפה אחריה בעיקר בהובלה של נני מעוז הצליחה לצמצם את הפער ובמהלך ההקפה אף לתפוס את שני. אצל העילית גברים הצליחו דימה, עידו זילברשטיין, גיא גבאי לברוח לפנים, אביב יחזקאל ניסה להישאר בשארית כוחותיו, כאשר גיא לשם וגיא ניב מאבדים את הקבוצה הראשונה. קבוצת המאסטרס פרו יחד עם שני פלוך משלימה את ההקפה ה-11. לתוך שתי ההקפות האחרונות היו אלה דימה גרבובסקי ועידו זילברשטיין שנותרו לבד. גיא גבאי ואביב יחזקאל ניסו עדיין לרדוף, אך המרחק הלך וגדל. אביב יחזקאל הצליח לברוח לגיא גבאי בהקפה האחרונה, כאשר גיא ניב, ניב ליבנר וגיא לשם מצליחים לסגור עליו. את ספרינט הסיום הצליח עידו זילברשטיין לנצח לפני דימה גרבובסקי שהגיע במקום השני. במקום השלישי, כ-14 שניות אחריהם, הגיע אביב יחזקאל לפני גיא גבאי וניב ליבנר. גיא לשם ניצח את הג'וניורס. גיל קיבץ הצליח לנצח את מקצה המאסטרס פרו, וכמובן ששני בלוך ניצחה את מקצה העילית נשים. הנה מה שהיה לזילברשטיין לומר לאחר המרוץ. איתי היו עוד אביב יחזקאל וגיא גבאי שהם חברים שלי לנבחרת ישראל, חזרנו לפני כמה ימים צרפת. עבדנו בקצב גבוה, פתחנו פער בשיא לדעתי כמעט דקה לפלטון,
והתחילו להיות המון התקפות לקראת ה5-6 הקפות לסוף. דימה התקיף הרבה, יצא מצב שנשארנו אני, דימה וגיא גבאי. לאחר עוד כמה התקפות גיא גבאי התנער, ונוצר מצב שדימה יצא לבד. אני קפצתי אליו לבד, גישרתי אליו, והמשכנו שתינו בעבודה מסודרת לקראת הסוף. דימה ניסה להתקיף אותי כמה פעמים בעליות, הרגשתי טוב והצלחתי לשמור עליו קרוב, וידעתי שיש לי יתרון עליו בספרינט, והצלחתי לשמור אותו איתי לקו, שזאת הייתה מטרה, וניצחתי בספרינט.